אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של ברוכים נדל"ן. הפעם אנחנו נדבר על דירוג אזורי השקעה. נסביר איך זה נקבע ומה זה אומר. בארצות הברית מאוד אוהבים לדרג כל דבר, בין אם זה בתי ספר, רמת הכנסה, אופי אוכלוסייה וכדומה. אז בטוח גם דירוג במגורים שקשור לנדל"ן. אז כן, הדירוג הפופולרי במגורים הוא בדרך כלל מדורג A, B, C, D. אבל כיוון שאין פה חוק, כתוב, הרבה מדרגים את זה A עד F גם, אוקיי? אפילו מדרגים את זה A, A מינוס, A פלוס, B, B פלוס וכדומה. יכול להיות אפילו שתקלעו לוויכוח עם משקיע אחר שיגיד לכם שהוא מדבר על אזור B ומבחינתכם זה אזור C. אין פה חוק כתוב. אחד הדברים החשובים ביותר למשקיע, שהוא בעיקר שהוא מתחיל, הוא להבין את הדירוג באזורים, בכל עיר ואת המשמעות שלהם. זה יאפשר לנו להבין כמה בערך הנכס יהיה שווה, מה טיב האזור, בו הבית ממוקם, האם הוא מטופח, לא מטופח, רמת הכנסה גבוהה, בינונית, עליית ערך, רמת ביטחון וכדומה. בסרטון הזה נלך לפי הסטנדרט של A עד D, על מנת שיהיה לכם אבני יסוד בנושא. אז בואו נתחיל מקלאס A. מיקום מעולה, שווי נכסים מאוד גבוה, אבל תשואה נמוכה. עכשיו, אזור מדרגה של A הוא אזור עם נדלן הכי איכותי שאפשר למצוא, אבל איך זה נמדד בעצם? מדובר באזור שבו הכל מושקע, הכל חדש, תמצאו שם הרבה בניינים חדשים, את המסעדות הכי טובות, בתי ספר הכי טובים, קהל איכותי יותר, בעל הכנסה גם גבוהה יותר. כמובן אם נשווה את זה לישראל, אז למשל אנחנו מדברים על צהלה בתל אביב, דניה בחיפה, הרצליה פיתוח וכדומה. זה אזור טוב מאוד שיהיו בו גם את הדיירים הטובים ביותר. בנוגע לנכס עצמו, בית או בניין שנחשב לקלאס A, נחשב באותה קטגוריה של איכות כמובן, מדובר בנכס יחסית חדש, כנראה נבנה לפני פחות מ-10 שנים, לכן גם יידרש שם הרבה שיפוצים, או החלפת מערכות, או מערכת חימום וכדומה וכדומה. ונכסי קלאס A מפיקים בדרך כלל את השכירות הגבוהה ביותר, אבל עשויים לייצר תשואה נמוכה יותר ביחס להשקעה. לכן באזורי A התשואה השוטפת נעה באזור ה-3-5% נטו לפני מס, ומצד שני הנכס נהנה מעליית ערך מאוד יציב באופן יחסי. קלאס B, הוא עדיין נמצא במיקום טוב, שווי הנכסים הוא טיפה פחות מ-A, הוא עדיין יש לו תשואה טובה. אז בואו נדבר קצת על קלאס B. נכסים באזור של קלאס B הם יהיו פחות חדשים מקלאס A, שם נוכל למצוא בדרך כלל מסעדות, בסי ספר, נגישות לחוגים ותחבורה עדיין ברמה טובה. סוג הסוחרים יהיה מעמד בינוני, עובדי צווארון כחול שמשלמים חשבונות בצורה מסודרת, אבל ההכנסה הפנויה שלהם אחרי הוצאות שוטפות אינה גבוהה. הבניינים בני 15-30 שנה בממוצע, שוב אנחנו נותנים מערכה גסה, רובם עברו שידרו כלשהו במערכות ודורשים שיפוצים קטנים פה ושם. מצד אחד, הסחירות תהיה טיפה יותר נמוכה בקלאס B ביחס לקלאס A, אך מצד שני, התשואה באחוזים תהיה יותר גבוהה. יתנוע בין 5-8%. שזה בעצם איזון טוב בין תשואה שוטפת לשווי ההשקעה. הצוותים שלנו שגרים בצפון קרוליינה, דרך אגב, אנחנו אוהבים מאוד את קלאס B וקלאס C. אז נראה לי שעכשיו כדאי שנעבור לקלאס שאנחנו גם מאוד מאוד אוהבים.